הגעתי לטיפול בכאבים חזקים מאוד בברך ימין. אחרי שלושה טיפולים התחלתי להרגיש שיפור, ואחרי ארבע טיפולים הכאבים עברו לגמרי. זה היה שילוב של דיקור יחד עם גלים אלקטרומגנטיים. ואני מאוד מאוד ממליץ, מי שיש לו כאבים, במקום לקחת כדורים מקופת חולים, שזה סתם רע, לבוא לעשות כל מיני טיפולים כאלה, כי זה עוזר באותה מידה ואולי אפילו יותר. וזה מונע גם בעתיד את הכאבים האלה.